בצער רב אני נפרד מהסנטה פה שלי המדהימה, אני כל כך אוהב אותה, ובצער רב אני מוכר אותה כי יש לי הקפאת רישיון עד ספטמבר. מי שקונה אותה זו חברה שמתעסקת בסחר מכוניות, שהתפשרנו ואני מרוצה. כרגע אני מחכה למהלך של העברת הכסף ומיד נעשה העברת בעלות בדואר. אז שיהיה לכולנו בהצלחה.